שלום כולם מנטל. יו, אנחנו מייקרופט די.אל. תודה רבה על כן. אני עייף. יאי, כיף. לקחו לי את השחקן. גם לך? כן, גם לברו וגם לי לקחו את השחקנים, אתם רואים? רגע. אתם רואים שהוא גווין 2 ואני הקולנדר, אבל לי עכשיו שינו את הסיסמה והחליפו לי את הסקין. זה כזה מעצבן. כן. כן, זהו בעיקרון. כן. אז מה אתה עושה? תספר להם, תראה להם את הבית שלך. היי, שלי, תחזיר את הכל. היי. איזה רעת, זה שלי. כך. היי. די. תקויס. כן. יופי. ברוגיז. ברוגז לעולם. אוי, שרתי לי שאנחנו צריכים לחפש עוד את הפרנסים שלי. נכון. אתה רוצה עכשיו? כן, אבל אנחנו התרחקנו. תסתכל מה קרה קודם. שמתי, אחרי שהפסקתי את ההקלטה, הפרק השלישי אני חושב, אז הלכתי למסע כזה חיפושים ענק, והיה לי טונות של, היה לי סטאק ומשהו של איירון מחומם בפרנסים, ואני פשוט עזבתי אותו והמשכתי ללכת. אימא ללבה. יש לי סיכוי לדיימונד. לי גם. אני בגובה מתאים. אתה גובה מתאים. לא בא, אני ב-12. 12? 12 זה גם יחסית בסדר. אוי, הגעתי למקום טורצ'ז שהיינו בו. אני אעשה כאן סיור קטן. אני מלא! זה מלחיץ. אז זה יהיה פשוט פרק של מיינינג כנראה. יש לי כאן רגע. שיט! שברק, אני ראיתי את המקום שחטפתי את הדיימונד שלך. מה? כן. אם אתם שומעים אותי צרוד זה... אני צרוד, אין עוד הסבר אחר האמת. כן. שלא ציפיתם. חזרתי, די חזרתי למה נשטף. הלו סקלטון. טוב, נראה אני חוזר לבית שלי ושם את כל הדברים. ביי. אתה רוצה? שתוק טוב. די. את המקום שלה. היינו כאן בכל מקום, אולי נעשה. כן, אבל זה... תקשיב, אני הייתי פה... הנה הפרנסים שלך. מצאתי. אתה רציני? שתגר אליי. כן. בוא נראה. מג'יק מזלוק את ספל. כן, זה שלי! ייי, תביא קצת. אתה יודע מה? קח 13. מה? איך אתה אומר את זה כאילו אתה נחמד? אני נחמד, זה פאקינג 13, קח את ה... די, נו די. אני אפילו אקח את זה. לא, אתה יודע מה? אני שנייה יכין לי פה שלט. איזה מזל, אני כזה רואה מקום חשוך ואז אני רואה את זה עם אור, באתי להסתובב, היה שם קריפר, רציתי להרוג אותו. היי! פרנסים! אל תנסה להדליק אותי. למה אתה נשרף? אוקיי. מאיפה הגיע כאן יש לך פילטר סטיל? ברוז... ברוז נדיבות. זה לא שאני לא אופ. כן. למה? שים אותי אופ. שים אותי אופ, נו. שאני כותב. תודה. הנה אתה אופ. סומו. אני ארוג אותך, לא! ירקתי על המסך. די. אוקיי, אני שנייה אהפוך אותך לאופ. מה אני רק... אני לא ירק על המסך. די. רגע, אני שם את הדברים שלי בתיבה. שים אותי אופ. אופ. אופ דוד. יש לך מזל שאני כאן. מה היית עושה בלעדיי? אתה יודע מה הייתי עושה בלעדיך? סתם את אני לא. אני אקח לך את האיירון הזה. די. לא, זה היה נלך ממני. די, מה? איך זה הגיע לכאן הקוביית האיירון הזה? שים אותי אופ, מה אכפת לך? אתה אופ! אני לא, כן. אתה עומד שאני די רוצה שתעשה את זה. רגע, אתה לוקח את זה ממני? לא. יש כאן אנדרמן. אנדרמן! לא! אני רוצה להרוג אותו. טוב, אז אני אהרוג אותך, אם אני לא יכול להרוג אותו. די. אנדרמן, איך למות? אנדרמן רע. הנה, אני הרגתי אותו. אנדרמן. אני הרגתי אותו. די. נפלתי. ברון, אני לא יכול לצאת. אתה יכול. אני אימו. אימו לא יכול לקפוץ. אין לי כוח לצאת. fuck the world. אין לי כוח לצאת, לא רוצה. לא יוצא.
באמת קשור לא היה לך שריון זה? איירון? כן. הנה. אוקיי, צילמנו 5 דקות ו2 שניות. נפלתי! סליחה, נפלתי. אתה כל כך חייב לי על הפרנסים שלך. היי, אני נתת לך 13 איירון. ונעשי צרוד אותו. אני מאבד את הקול שלי. כבר כמה ימים. Welcome to the jungle. אבל ברו, אני לא אעלה את זה עד שאתה לא תעלה את הפרק שאתה צילמת, כי זה אמור להיות לפי הסדר. אבל אמרתי לך שזה לא שומעים. טוב, אז זה פרק 5 ואתה תעלה את פרק 4 באיחור. אבל לא שומעים. אתה לא שומעים. אז זה יהיה פרק 5. זה פרק... לא, אתה תהיה פרק 4. לפיס! 7. מה שלי? אני הרגע הייתי שם, אתה רציני? כן. לא, זה היה מתחת לקול. אתה תראה את זה באק. שלי. מה הלפיס עוזר? יש כאן עוד לפיס? יש כאן עוד. וואי, אני התבלבלתי עם זה, חושב שזה קול. ככה זה בטקסטר פק הזה. נשים פה רק עוד אחד. זה נראה כזה מצחיק שאתה מתכופף. תראה איך זה נראה. אתה מתכופף ואתה עושה ככה. שברתי את זה. לא, תראה, אבל זה ככה, תסתכל עליי. תעשה ככה. איפה אתה? הנה. 3, 2, 1, go! חכה, אבל תגיד, תסובב ככה את הראש שלך. חכה. You spin my head right round right. חכה, תעשה. When you go down. אוי. היה לי את 2 סטאקים, עכשיו איך זה? אתה הופ. מה? אתה יכול להשתגר עליי. מה הקשר? עכשיו היה לי 2 סטאקים משהו. מה? 2 סטאקים של מה? של איירון, אתה לא לקחת? לא. לג. יש לי 4 איירון עליי. תביא לי. לא. נבה אבה. אוקיי, בואו, אנחנו מצאים כבר 7 דקות. 7 דקות ו17 שניות. יש לי תחושה שלקחת ממני משהו. אני פשוט לא יודע מה. אתה החלפת בינינו את הפיקקסים? בטח. זה אומר כן? היי. פריפולי! לא. פשוט לא, פאק. איך אנחנו נצא מפה? לא, בעצם יש את מילת הקסם, פליי. סליחה רע. מה נתקעים שם עד שהייתי הורג אותך? עד שהייתי מחליט פאק, כמעט. תאכל זין. רגע, בוא שנייה, אז אני אוכל את רגע, שנייה, תקשיב, תעמוד על הקובייה הזאת. אוקיי. תעמוד פה. ואז הנה, חכה. עכשיו אני אוכל את הזין. די. אוקיי. אוקיי. טוב, בוא נעשה את זה עד 10 דקות. אז יש לי עוד 2 דקות. היינו בכל מקום. כן, תכלס. אתה תכלס. כמה דיימונד יש לך מהמסע? 6, אבל שמתי 10 אותם דקות בבית. ניקים. איפה אתה? הנה אתה. ברור. לאיפה נעלמת? בוא איתי. אוקיי. אש. לבה. אני לוקח את עצמו רק בגלל ה-XP. אתה XP. תודה. בבקשה. נשבר לי הפיקאקס. תכתוב את זה אם אתה רוצה. אוקיי. נפק. תביא לי 2 מקלות בא לך? לא. ו4 ווד. טוב, אני שנייה אעצור כדי שיהיה לנו מספיק לפרק. אתה רוצה את זה? אנצ'נטמנט? אתה עכשיו קוראים לזה? אינצ'נטינג? די, תעשה ערבית כל שנייה. בלוק. אני אראה אותך עם סטיק. לא! שמתי כאן טורץ'. טורץ' לזכר החברות. נקרא לפרק הזה טורץ' החברות שלנו. אוקיי? שמכוסה באיירון. לא! טורץ' החברות. איירון. באמת? אני עכשיו אפרק את טורץ' החברות הזה. סטיק! איירון. ביי. טורץ' החברות. נמאס לי. תודה על האיירון שאתה מוביל. נמאס לי. קיבלתי איירון. סתם אני חצבתי למטה וקיבלתי איירון. נמאס לי ממך. זהו, נמאס לי. רגע, לא... מה אני חוצב בכלל? זה בדרוק. טוב, להתראות הכל אני איתן. הייתי אור. אם אוהבת את הסרטון אתה מוזמן לעשות לייק. עמוס, אח שלי, רואה את הסרטון. טוב, אז ביי. ביי. ביי.
סאבסקרייבס. רגע, בוא נעשה איזה